אנחנו הגענו לאירוע פתיחה של הרובוטיקה, ויאללה, יהיה כיף. דודה שלי, שהיא הייתה המנטורית, היא עדיין המנטורית של אחת הקבוצות הכי טובות לפחות בכפר סבא, היא תנחה היום את האירוע. הקבוצה שלה הייתה אמורה לטוס לארצות הברית, לתחרות בארצות הברית, ובסוף הם לא טסו בגלל המלחמה עם איראן, מאוד מעצבן. ויאללה, בואו ניכנס. יש פה נשנושים. מה העניינים? נראה לי שכשתצאו קיבלנו תיקים כאלה, ודובי קטן. איזה חמוד. כמה מכם הם קבוצות חדשות השנה? הם פה. אני, מי שלא מכיר אותי, אני טלי בלבוש. אני ב-FLL כבר למעלה מ10 שנים מתנדבת. קודם כל כאימא. התחלתי עם הבן הבכור שלי, אז אני מנטורית היום אני מנטורית של 2 קבוצות, מנטורית מתנדבת. אז התחיל השנה ורוצים להתחיל את העונה, את הקבוצה. גם קבוצות חדשות, גם קבוצות סיימנו. בא לי גלידה. יאללה, קדימה. גלידה. טוב, בואו נשחק, כי אין לי משהו אחר לעשות בסרטון הזה חוץ מלהראות לכם כשנגיע לגלידה. וזה אני נותנת לרומי. ייי, הצלחתי. היא צריכה להחליף חיתול, מירה צריכה להחליף חיתול. ורואים שהתינוקת של זוהי חולה. והוא מאוד רעב. ייי, ניצחתי. אני לקחתי 2 טעמים, אחד עוגת גבינה וקרם עוגיות, ואחד בייגלה כזה מלוח. טלטלים, עכשיו פירקתי את עצמות וזה מהמם. על זה תמיד חשבתי, רק פחות נפוח כזה, אז גם היום אני לא אחפוף, אני אחפוף מחר, כי אני רוצה שלפחות למחר יגיע לי את הטלטלים. אז אני הולכת להתקלח וזהו, זה הוולוג של היום. אני כנראה כבר יעלה אותו מחר, אז היום יום ראשון, ואני אעלה אותו מחר ביום שני, כי כבר די מאוחר. וזהו, יאללה ביי, נתראה בוולוג הבא.